נגיד, יש לזה פתרון. מה אכפת לך? נביא פתרון. לא, אני רוצה להסביר קודם כל טעם פתרון. אז זה מנהל פתרון. אתה לא יכול להגיד, אני רוצה להרגיש שאני רוצה את זה יותר מאשר משהו אחר, ואני לא רוצה לפחד לאבד את זה. אתה לא יכול, כי אם אתה רוצה ליהנות מזה, יותר מאשר מדברים אחרים, אתה צריך להיות אובססיבי לזה, וככל שיותר תהיה אובססיבי, יותר תהנה. אבל אז אתה גם תפחד לאבד את זה. אז מה הפתרון? הפתרון, עושים עסקת חבילה, גם וגם. גם תאהב את כל המציאות בלי תנאים, וגם תאהב את זה יותר מאשר זה. ואז אחד מאזן את השני. אתה פחות תהנה, מדברים, כי אתה אוהב את הכל באותו מידה. אבל מצד שני, אתה גם לא תפחד לאבד דברים, כי אתה אוהב את הכל באותו מידה. ומצד שלישי, בגלל שאתה אוהב את הכל באותו מידה, אז אתה גם יכול להכניס לעצמך לראש שאתה אוהב רק את זה, וליהנות מזה יותר מכל דבר אחר. כי אתה לא באמת אוהב רק את זה. פעם, זה דבר ביפוכו. הרעיון הוא שיש פה שתי מערכות חוקים מקבילות. יש פה שני עולמות מקבילים. אחד העולם שלנו של הנפרדות, שדבר שונה מדבר. אחד עולם של אחדות שאין הבדל. בעולם שלנו יש הבדל בין יש שולחן לאין שולחן. בפרספקטיבה הכללית אין הבדל בין יש שולחן לאין שולחן. בסדר עכשיו. בעולם שלנו יש הבדל בין טוב לרע, בלפני אין הבדל בין טוב לרע. עכשיו, אם אתה רוצה לזרק במשחק של העולם הזה, אתה צריך להגיד זה טוב, זה רע, זה מותר, זה אסור. זה הבית שלי, זה לא הבית שלי. זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. אם לא תשמור על הכללים האלה, אין עולם. אם אתה לא אומר זה שלי, זה לא שלי, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, נגמר העולם. אין יותר קיום. יש לזה יתרון, בזכות זה קיים העולם. יש לזה גם חיסרון, שבעצם אתה אומר חצי טוב, חצי רע. אם התאהבת בהפך שלך, מוחלט. בהפך שלך, כל מה שאתה לא, הוא כן, זה בהפך. מה אז? זאת אומרת, ההפך שלך צריך לבחור. אולי חושבת שהיא מכוערת. אני לא חושבת. אוקיי, אוקיי. יש מצב? רגע, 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 למה עבר בנושא? רגע, אני לא רוצה לבוא נושא. קודם כל בוא נדבר על אהבה בריאה. אז מה זה אומר? כל אהבה היא גם חולה. וזה עוד פעם, בוא נגדיר את זה. אהבה פירושו שאני פחות אוהב משהו אחר. לא יכול להיות שאני אוהב משהו ואני אוהב את הכל באותו מידה. כי אז אתה לא אוהב את המשהו. זאת אומרת שכשאתה אומר אני אוהב את זה, פירושו אני גם לא אוהב משהו אחר. ולכן שום אהבה היא לא רק בריאה. היא כיפית, היא נחמדה, היא מרגשת, אבל היא לא רק בריאה. כי ברגע שאתה אוהב משהו, ואתה מתחיל להתאהב בו, אתה בעצם מתחיל לפתח הרדה, אתה מתחיל לפתח פחד, מתחיל לפתח לחץ, מתחיל לפתח עצבים, מתחיל לפתח תלות, מתחיל לפתח אובססיה, וזה אהבה. ואם אתה לא אובססיבי, אז אתה לא מספיק אוהב. ואם אתה לא מפחד לאבד, אתה לא מספיק אוהב. אתה מפחד לאבד את היד שלך? כי אתה אוהב אותה. אתה מפחד לאבד את היד שלו? לא, כי אתה לא אוהב אותה. נכון? לא, בעיקרון, אתה מפחד שיפתחו את העץ? לא, לא שלי. אתה מפחד שיפתחו את היד שלך? שלי, אוהב. זאת אומרת שאם לא היית אומר, אם היית אומר לא אכפת לי שיפתחו את היד שלי, היית אומר, אתה לא כנראה לא אוהב את היד שלך. מתי לא אכפת לך שיפתחו לך את היד? כשאתה לא אוהב את היד שלך. אם היד שלך חולה וגורמת לך נזק, יש איזה מחלה, זאת אומרת, תחתוך את היד, לא אוהב את היד הזאת. זאת אומרת שאיך נדע אם אתה אוהב או לא אוהב, לפי האובססיביות שלך. לפי כמה שאתה מפחד שזה יקרה. אם אתה מאוד לא רוצה שזה יקרה, סימן שאתה מאוד רוצה, אתה מאוד אוהב את הדבר. עכשיו... לגבי אנשים אחרים? זאת אומרת לגבי כל דבר. אני מאוד אוהבת אנשים, אז אני מאוד יחשור שיקרה להם משהו רע, ואז בעצם אני אמצאת... נכון, לגבי כל דבר בעולם שאת אוהבת, כל דבר בעולם שאת אוהבת, יש לזה תועלת ויש לזה חיסרון. התועלת זה שיותר כיף לך, החיסרון זה שבעצם יותר כיף לך רק אם. כאילו הרצון למשהו לבחור את זה. זה בעצם שהולך נברא העולם. אני לא חושב שאני שואל אותך, אתה בסוף כאילו... אתה לא יודע שזאת השאלה. אוקיי. באמת, מאיפה בא כאילו הקטע שדווקא מעדיף... תודה מאיפה בא, משום מקום. זה באמת במשום מקום, תבדוק, תראה, הגיע משום מקום. אז רגע, אז איך השם מלא את המשאלה שלה שהיא ביקשה, שהיא רוצה אהבה בריאה, אז איך השם כן יבשתי? אין אהבה בריאה, אפשר לאזן את זה, מה זה אומר אהבה? בוא נגיד, אז מהי האהבה האופטימלית במרכאות? האהבה האופטימלית במרכאות זה שיש לך שתי אהבות בו זמנית. שאתה גם אוהב את הכל,
ואז אתה לא אובססיבי לשום דבר, ואתה גם אוהב את זה יותר מאשר זה. ואז האהבה הכללית מגנה עליך, או מאזנת לך את האהבה הפרטית. אז מבינים את הרעיון? זה מה זה אומר, זה מה שאמרתי קודם. אם טוב לך מבפנים, ואת אוהבת את עצמך מבפנים, ואת מרגישה בטוחה מבפנים, וסיפוק מבפנים, וריגוש מבפנים, הכל בפנים. או, בוא נגיד את ההיפוך. אם אתה לא רוצה להרגיש אהבה מבפנים, אם אתה לא רוצה, זה כאילו יש לך, זה אותו דבר. אני יכול להגיד, יש לך אהבה מבפנים, אני יכול להגיד, אתה לא רוצה להרגיש אהבה מבפנים, זה אותו דבר. בכל מקרה, אתה צריך שם מבפנים לפתור את הבעיות עם עצמך. אחרי שפתרת את הבעיות עם עצמך, עכשיו אתה הולך לישון, חולם חלום, מפתח אמונות, רצונות, ומתאהב, מתמכר, וכו' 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 וכו'. אבל אז אתה יותר מודע לעצמך, ואתה לא רק בתוך זה, זה לא מחויב, זה אפשרי. אבל אתה יכול להגיע למקום של השווה גם בלי ללכת פנימה ולפתור את כל ה... איך, מה זה אומר להגיע למקום של השווה? הכל שווה? מה הפירוש למקום של השווה? מקום של השווה פירושו שבחוויה האישית שלך את חובה שזה שווה. איך את יכולה לחוות שזה שווה? על ידי שתביני למה את לא חובה שזה שווה. למה את לא חובה שזה שווה? כי את חושבת שזה לא, שזה לא אותו דבר. מסקנה, צריך לפצח למה אני חושבת שזה לא אותו דבר, אז אני חושבת אותו דבר. לדוגמה, נגיד שאת יוצאת עם מישהו והוא גורם לך לחשוב שאת... מקסימה ונפלאה. אוקיי, ואת רוצה לצאת איתו, כי הוא גורם, היא אומרת, היא מספיק לה מקסימה, או נפלא, לא צריך שניהם, מספיק אחד. זה ברור מסתם. או יותר, אז תדעת, מה שניים, למה רק שניים, אולי יותר. לא משנה, בפשיטות. את עכשיו מחומה. את אומרת, אני רוצה להרגיש מקסימה ונפלאה, והוא גורם לי להרגיש את זה, לכן אני רוצה אותו. עכשיו, אבל אז את תלויה בו, מפחדת לאבד אותו, לא ישנה בלילות, והוא לא ירצה אותי, ואם הוא כדי ירצה אותי, שזה בסדר, זה המשחק. אבל השאלה עד כמה הוא... כמה משחק מכסף, אותו זה משעמם. כן, הוא לא נהנה מהמשחק, הוא לא משחק. לא משנה, המשחק מתיש אותו, הוא מתכוון. משעמם ומתיש. לא, לא, משעמם זה לא מעניין אותי. מתיש ומתיש. מתסכל. אז מתסכל ומשעמם זה שני דברים שונים. אבל אלעד, אם בן אדם אוקיי. יוצא עם מישהו אחר, והוא חושב שהוא אוהב אותו, בגלל לא משנה מה, אוקיי? ואין לו דברים אחרים. אתה אומר שצריכים לפתור משהו בנפש קודם כדי ליצור איזו הרמוניה של בריאה בזוגיות, אוקיי? אז זאת אומרת שמשהו דפוק, כאילו, שאתה צריך לתקן אותו אצלך, אוקיי? בשביל ליצור אהבה בריאה בעצם, לא? תראי, רוב האנשים, בוא נדבר שנייה על כסף, אתה שומע אתה? רוב האנשים רוצים להרוויח כסף, בלי להתאמץ. עכשיו, אז אתה אומר לו, אם תרוויח כסף, לא תעבוד. אומר לך, אני אעבוד, אבל אני לא אהיה חייב לעבוד. המצב האופטימלי שאנשים שואפים להגיע אליו ברמה הכספית, זה שהם ממשיכו לעבוד ולעשות את מה שהם אוהבים, אבל שהם לא יהיו חייבים לעבוד עבור הכסף. זה אופטימל. אותו דבר בדיוק ברמה הזוגית, ברמה של האהבה. ברמה האופטימלית, אתה כן תפתח מערכת יחסים זוגית, תתאהב, תתרגש, תיפרד, כל הסיפורים, אבל אתה לא תהיה משועבד לזה. זאת אומרת שתמיד יהיה לך מה שנקרא מצנח זהב. כמו בפיתורים שיש לך מצנח זהב, מקסימום יפטרו אותך, נחכה לך 100 מיליון. מה יכול להיות? יש לך תמיד את ה... אבל אהבה בריאה זה לא ככה. לא, מה זה אהבה חולה? אהבה חולה... אהבה זה לא בריאה, זה לא ככה, כי כל פעם יש לך את החלטה. אהבה לא בריאה זה שאתה עובד, ואתה יודע שאם לא תרוויח את הכסף, אין לך מה לאכול. נכון. נכון, אתה אומר, אם הוא עוזב אותי, אני משתגע. כאילו סוף העולם הגיע. נכון. אבל אני רוצה לשאול שאלה, מה רע באהבה חולה? אז זה משהו בעמוד השאלה. מה רע באהבה חולה? זה מאוד כואב. מה רע בכואב? אז תסבול, מה רע בלסבול? מה? מה רע בלסבול? ככה תשבור על זה, תחשוב על זה. אני רק בא להגיד שאין גם רע באהבה חולה. חולה, פשוט להרוג אותי. אני יכול לבד. לא, אני לא רוצה שיתחיל עכשיו את זה. תשתיק אותו. תעקוץ אותו, עושה לו צ'צ'צ'צ'צ'צ'צ'. אוקיי, בוא נתקדם. אבל זה משהו שבעמוד השדרה שלך, אוקיי, ביציבות שלך, או בחשיבה של הביטחון שלך, הוא לא בריא, הוא לא חזק. זה נכון, לא, אבל זה לא אהבה לא בריאה, זה אהבה שלך לעצמך לא בריאה. אתה לא מצליח לספק לעצמך לצרכים הרגשיים, ואתה נצטרך אותם מישהו אחר. ואז אתה מוריד את עצמך בשביל... ואז אתה משתעבד, אתה הופך את עצמך לעבד, להיות עבד. אתה אומר, הנה, זה הזיקים, אני מחובר לשם. עכשיו, מה את שואלת? את הבנת? קצת
יפה, עברנו, בוא נסביר בפשיטות. כשאת נולדת, כשהיית בגיל אפס, כמובן שסמול אלוס. כשהיית בגיל אפס, גם על זה פעם הייתה לנו הרצאה, אתם זוכרים? הרצאה על הסקית, היה הרצאה על הסקית. היה הסכל של הסקית. נכון, אבל אז עסקנו מסקנה אופרטיבית שלא נשמח. טוב, בכל מקרה, זה עובד ככה. כשאת נולדת, זה אומר, ביום הראשון, ברגע הראשון, לא ידעת מה זה, לא היית, אם אומרים לך את מקסימה או זה, זה לא מלא ולא מוריד. לא מלא ולא מוריד. עכשיו, אם בגיל שנה אומרים לך את מקסימה, זה גם לא מלא ולא מוריד, זה טיפה מדגדג. כי הם מכריחים עלייך יותר, אוקיי? וזה. אחרי, בגיל שלוש, זה יותר מדגדג. בגיל זה, והיום זה מאוד חשוב לך. עכשיו, מה השתנה? זאת אומרת, רגע, אבל אם בגיל שנה לא אכפת לי אם אמרו לי שאני מוצלחת או לא, מה פתאום אכפת לי? כי משהו בחשיבה שלך השתנה, את במשך כמה עשרות שנים, שטפו לך את המוח, זה טוב, זה רע. אם את ככה, זה טוב, אם את ככה, זה רע. שתכניסו לך ככה ונכנס לך למוח. עכשיו, ולכן, את נמצאת כרגע, את אומרת, טוב, ומי יכול לספק לי שאני חושב שאני מוצלחת? הוא. אם אני איתו בקשר, הוא גרם לי לחשוב שאני מוצלחת, ובגלל שאני חושבת שאני צריכה להיות מוצלחת, לכן אני רוצה להיות איתו, כי אני צריכה להרגיש שאני מוצלחת. אוקיי? ולכן, עכשיו את צריכה לעשות תהליך הפוך. את צריכה לפרק את כל האמונות שהובילו אותך לחשוב שמוצלחת זה יותר טוב ולא מוצלחת. את צריכה להגיד, עכשיו, איך עושים? למה אני חושבת שמוצלחת זה יותר טוב ולא מוצלחת? מה זאת אומרת? כי שיותר טוב זה פחות, נכון? יפה. אבל למה זה באמת? כי 30-40 שנה שטפו לך את המוח, שזה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. כמה שטפו לך. פותחת הטלוויזיה, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. אתה הולכת ברחוב, זה טוב, זה רע. כל דבר, זה טוב, זה רע. אבל, אז זה טוב, זה רע הוא נחמד, אבל הוא בעצם יוצא לך תלות. הדרך היחידה להשתחרר מהתלות זה להצליח להסתכל על המשחק מבחוץ. זה רק התבוננות פנימית. את צריכה למצוא בתוכך להתחבר לנקודת המבט שראית את העולם כשנולדת בשנייה הראשונה. בשנייה הראשונה שנולדת, הייתה לך תפיסת מציאות. את צריכה להביא אותה למודע שלך. היא כאילו הודחקה. את במשך עשרות שנים התרחקת מתפיסת מציאות שאין בה שום חיסרון. כשהיית בת אפס ושנייה, לא היה שום חיסרון. איזה חיסרון יש? עוד אין לך ציפיות, איך יש חיסרון? נכון? עכשיו, ככל שהתרחק היום, ככל שעברת, התרחקת מגיל האפס הזה, עכשיו במוח, עכשיו התרחקת בתוכך. עכשיו, את אותו בן אדם, אותו בן אדם שהיית בגיל אפס, את אותו אחד, רק שבתוכו היה כוח מסוים, הייתה תפיסת מציאות של גיל אפס, יש תפיסת מציאות של גיל 100. עכשיו, וזה התרחק. התרחקת. עכשיו, מה שאת צריכה לעשות, השלמות זה שתי תפיסות המציאות. גם תפיסת המציאות של הטוב והרע שלנו, אבל רגע, מה תפיסת המציאות השנייה? למה אנשים רוצים לישון כמו תינוק? למה בן אדם רוצה, למה אנשים מביאים ילדים? אחד מהסיבות, כי הוא מתגעגע לחוויה שהיה לו